דייגים יקרים, שמי משה פרנקו מעמותת הדייג הספורטיבי. בסרטון הזה אני אציג בפניכם עדכון חשוב לגבי התפתחויות אחרונות בנושא הרחפנים, אז בואו נתחיל. החל מיום ראשון לשביעי 26 אפשר להמשיך בשגרת הדייג המוכרת, אך בכפוף למגבלות הנוכחיות בשטח שנדבר עליהן בהמשך. יש לנו אוויר לנשימה, אבל המאבק המשפטי על עתיד אורח החיים שלנו נמצא עכשיו בעיצומו. תנו לנו דקה לעשות לכם סדר, שחור על גבי לבן. כפי שאתם זוכרים, פקיד הדייג פרסם הודעה בדבר איסור גורף על השימוש ברחפנים בדייג עם חכה מהחוף. עם הוצאת ההודעה, כעמותה הרשמית המייצגת אתכם, פעלנו מיד מול אגף הדייג ורת"א, רשות התעופה האזרחית. פעלנו בצורה עניינית ומקצועית, במטרה להגיע לפתרון מוסדר שישמור על החוק מצד אחד ויגן על הזכויות של כולנו מצד שני. אז היכן הדברים עומדים כרגע? הגענו למצב חדש ויש לנו עדכון חשוב מאגף הדייג ומרת"א, עדכון שמתחלק לשני חלקים, חיובי ושלילי. החלק החיובי וההישגים שלנו. 1. ערוץ הידברות למסלול פטור. פתחנו מול רת"א ערוץ עבודה לגיבוש נוסח אחיד ומסלול פטור ייעודי לכלל הדייגים מבקשים לדוג עם רחפן. בימים אלו ממש, אנו בוחנים את המנגנון הזה כפיילוט בשטח. ברגע שנוודא שהפלטפורמה עובדת כראוי ובאופן יציב, ננגיש אותה לחברי העמותה עם מדריך מסודר ופשוט. 2. תקופת ביניים מוגדרת. מול אגף הדייג הצלחנו להשיג בשלב זה את הקפאת האיסור. המשמעות בשטח היא שבמהלך חודש יוני הנוכחי, אגף הדייג אוסר על שימוש ברחפנים בדייג עם חכה מהחוף. אך החל מהראשון לשביעי 26 ועד סוף השנה 31 ל-12 26, כל מי שמחזיק ברישיון דייג ספורטיבי יוכל לחזור ולדוג עם רחפן כרגיל לפי המדיניות שהייתה בשנים האחרונות. 3. דחיית מועד התחולה. פקיד הדייג דחה את החלת ההודעה המקורית שלו בדבר איסור שימוש ברחפנים לתאריך 1 לינואר 27. זהו החלון שניתן כדי להסדיר את הנושא לקראת השנה הבאה ולשנים הבאות. מנגד חברים, פה נמצא הקו האדום שלנו, החלק המעורר מחלוקת. על פי דרישת אגף הדייג ובמהלך תקופת הביניים הזו, הדייגים נדרשים להסדיר את הפטור מרשות התעופה האזרחית. ולקראת שנת 27, לפנות לאגף הדייג כדי לקבל מהם אישור והרשאה ספציפית לרישיון הדייג. ופה חשוב לנו להעביר את עמדתנו המשפטית הנחרצת. אגף הדייג פועל בחריגה ברורה מסמכות ומנכס לעצמו סמכויות שלו. הנושא הבטיחותי והתעופתי מוסדר ומנוהל מול רת"א, שהיא הגוף המוסמך היחיד במדינת ישראל לענייני תעופה. אגף הדייג אינו רשאי לייצר רגולציה כפולה ומיותרת. מעבר לכך, וזה עיקר העיקרים, אנו חולקים לחלוטין גם על עצם האיסור להשתמש ברחפן כאמצעי עזר לדייג מהחוף. מדובר בפרשנות משפטית שגויה שהחלה עוד בשנת 2020, ולפי החוק היבש, אין לאגף הדייג סמכות חוקית להטיל מגבלות מעין אלו על דייגי חכות מהחוף. העתירה שלנו, שאליה מיד נתנחס, נועדה לעצור גם את התקדים הזה. לא נסכים להותרת מצב שיאפשר הטלת איסורים ומגבלות על דייגי חכה מהחוף תוך חריגה מסמכות ומהחוק. חברים, הסכנה היא אמיתית, לכלל דייגי החוף. חשוב להבין שלא מדובר רק ברחפנים, מדובר פה על העתיד של כל דייג חוף בישראל. לפי החוק ובגיבוי של חוות דעת משפטית, לאגף הדייג אין שום סמכות להטיל מגבלות ואיסורים על הדייג עם חכה מהחוף. תחשבו על האפשרות שבעתיד יכולה להתקבל באגף הדייג החלטה שרולר הוא גם אמצעי עזר, ולהטיל איסורים ומגבלות, לרבות דרישה להוציא רישיון דייג לכל דייג חכה שמשתמש ברולר. ראוי לציין שאנחנו בהחלט מעריכים את הנכונות והמאמץ של פקיד הדייג הראשי מר גיא רובינשטיין לקיים שיח ענייני ושיתוף פעולה בניסיון למצוא פתרון נקודתי לעת הנוכחית. אך הלשכה המשפטית של המשרד מכתיבה קו נוקשה אחר שנוגע לכולנו. כעת חברים, מאחר והודעת האיסור המקורית כבר פורסמה, השעון של המערכת מתקתק ויש לנו בדיוק 45 ימים לפעול משפטית. אם נשתוק עכשיו ולא נעצור את זה בזמן, אנחנו נותנים להם אור ירוק לחזור ולהטיל בעתיד איסורים ומגבלות על כל דייג חכות במדינה. את אורח החיים שלנו אנחנו לא יכולים להשאיר למזל. אז מה הצעד הבא אתם שואלים? המשך המאבק המשפטי. אנחנו גוף שומר חוק שפועל בממלכתיות, אך לא נאפשר פגיעה שאינה כדין בציבור הדייגים. הלשכה המשפטית של העמותה כבר נערכת להגשת עתירה מנהלית בנושא חריגת הסמכות הזו וכנגד הטלת איסורים למיניהם על דייג החכה מהחוף. חברים, אנחנו עמותה שמבוססת כולה על מתנדבים והכוח המניע שלנו הוא הציבור. כדי שנוכל לממן את העתירה המשפטית הזו ולנצח בה, אנו מוציאים קול קורא יהודי וממוקד לדייגי הרחפנים, דייגי החוף וכלל ציבור הדייגים הספורטיביים. הצלחה נקודתית היום היא מפתח להגנה על זכויות של כולנו מחר.
אנו קוראים לכם לחזק את השורות ולהצטרף לעמותה כחבר עמותה, וכן להצטרף למאבק ולתמוך כלכלית בתיק המשפטי, שיגן על אורח החיים של כולנו. לינק לתמיכה והצטרפות מחכה לכם במלל ובתגובות שיצורפו לסרטון. האחריות היא של כולנו. לצד המאבק המשפטי על זכויות שלנו, עמותת הדייג הספורטיבי, דייגים שומרי הים, קוראת לכולם לגלות אחריות אישית ולפעול על פי חוק, להקפיד על גדלי מינימום, לשמור על הניקיון, לשמור על הים ולדוג רק באזורים המותרים. כציבור ענייני ושומר חוק, נמשיך לבסס את האמון ההדדי מול רשויות המדינה ולשמור על אפיק הידברות מכבד וענייני. זאת לצד העמידה נחושה על זכויות הציבור הדייגים הספורטיביים בישראל. תודה והמשך דייג מענה לכולם.